30 אוהדי כדורגל מגיעים היום בעצם מוחים מתחת למשרדי מנהלת הליגה ברמת גן. היינו כאן את אוהדי מכבי חיפה, ביתר ירושלים, הפועל באר שבע וקבוצות נוספות. כמובן שהטענות המרכזיות הן קיום משחקים ביום שבת, לטענתם זה פוגע בציבור שומרי המסורת וגם גורם לילדים להחליט אם לשמור שבת או לשחק כדורגל. כמובן שאותם אנשים שבגיעים מהם הם שומרי שבת, ילדים, נשים וגברים, הקול שלהם כאן נשמע, בוא נשמע מה שעליהם להגיד. הכדורגל הוא לא מוצר פרטי של אף אחד, הכדורגל הוא מוצר ציבורי, הוא לא שייך לאף אחד, הוא שייך לכולם. בין שליש לחצי שומרים שבת, אי אפשר להדיר אותנו מהכדורגל. לא כצופים, לא ככדורגלנים, לא שחקנים צעירים, פשוט לא ייתכן. כדורגל הוא של כולם. היום נפל דבר, הגיעו אוהדים מכל הארץ, מנהריה ועד באר שבע. זו פעם ראשונה שאנחנו יוצאים מהשטח, אבל לא האחרונה. אתם תשמעו עלינו עוד הרבה, ואני קורא לכולם להצטרף אלינו. שוויון לנשים, שוויון לנכים, שוויון ללהט"בים. והכל בסדר, אבל מה עם שומרי שבת? חצי מהאוכלוסייה מודרת מהכדורגל. אנחנו לא נסכים לזה וזה לא ייתכן, ואנחנו פה להשמיע את קולנו מתחת למשרדי המנהלת. אחרי שהוא סיים להפגין, הנפצע הגיע לדרייבין לקראת המשחק של נבחרת העתודה ברבע גמר אליפות אירופה. ערב טוב לך.